בובה של לילה. פרק מעניין יהיה לפנינו. יהיו איתנו ליאורה חושן במהדורת הלילה שלה. שלום ליאורה. ושלמה שרף, שלמה, מה שלומך? הכל טוב, הכל שוס. ותשאל אותי למה? למה הכל שוס? כי ביום רביעי, אחרי המשחק של ישראל נגד קרואטיה, הצרפתי עלה על מטוס. טוב, בסדר, שלמה, ראינו שפרננדז לא כל כך הצליח עם הנבחרת, אבל בכל זאת, כן, הוא מאמן מכובד מאוד, ואנחנו נכבד אותו. ניגש עכשיו לליאורה חושן במהדורת... רגע, מה עם עצבים? שלמה, אני הסברתי לך כמה פעמים, זאת לא התוכנית הזאת. אבל בסדר, אם כבר עצרנו, מה עצבן אותך? אני בעצבים על יושב ראש התאחדות לכדורגל ישראל, מר אבי לוזון. הוא הורס את הכדורגל הישראלי, חתיכת אמפית, קורביאן, הוא מביא את הפרננדז הזה. הלו, אתה לא תראה לאח שלי פה. הוא באולפן, תגיד לו שיעור. עמוס ליזון, תעוף מכאן. מה אתה עושה כאן? אני באתי לספר לכם סיפור. תראו, הנבחרת זה כמו לול. בהתחלה יש אפרוחים, אחרי זה הם גודלים לתרנגולות. ואז אחרי זה אתה יכול לבוא, וזה מה שיפה, אתה בא, אתה נכנס ללול, אתה יורד למטה, מסתכל לתרנגולת בעיניים, ואומר לה, שרקי הזבל, שרקי! מה אתה צורק? אתה גם מנגע להם, הנה על הכוסי למה? בניין עמוס ליזון, עמוס עוף מכאן, אנחנו ניגש לליאורה חושן. טוב, אז ליאורה, מה אתה חזית לסוף שבוע הקרוב? כן, שבוע. מכות, אלימות, פצועים, משטרה. ומה את מדברת ליאורה? על הדייט שהיה לי אתמול. אוקיי. ליאורה. יוסי, אני רואה שהצטרפת אלינו. ערב טוב צ'וקו, ערב טוב. ערב טוב יוסי. כן, מבשרים לי שדני דבורין איתנו על הקו. דבורין, אתה שומע? שלום, אנחנו באליפות העולם באתלטיקה. רצת 100 מטרים. במסלול הראשון ירוץ טייסון גיי, במסלול השני ירוץ אוסיאן בולט, במסלול השלישי ג'רמי בלק, במסלול הרביעי אני לא מבין מילה, מה יש לו, שתגיע. הריצה הוצאת לדרך, יורם ארבל פותח בריצה נהדרת, בולט סוגר עליו, תראו את הריצה של בולט, ארבל שוב פורץ מהאגף הרביעי, עדיין ארבל, תראו את לא הריצה מדבר של יורם בכלל, תגיע ארבל. שכל. טוב, קטט במילים, למה לא הכנסתי את הבצעות מהצהריים לרעות, באמת. אז נסיים בשיא עולם גדול של יורם ארבל כאן בבייג'ינג ובמילות הללויה. ערב טוב. תודה רבה דני. ערב טוב. שיהיה ערב טוב. טוב, אז ליאורה. ושבוע טוב. מה יש לו, שתגיע. שבוע טוב דני. תודה. אז ליאורה, ומה... וחג עוד היה שמח. אלוהים ישמור, הרג אותי פה, מה יש, תגיע. דני, חג עוד היה שמח. טוב, עכשיו ניגש אלייך ליאורה למהדורת הלילה שלך. תודה שוקו. פתיח? ומתחיל. מאמן נבחרת ישראל הודיע בזאת על פיטוריו. שחקני הנבחרת הודיעו בזאת שהם שמחים על החלטתו. בזאת הם אמרו באמרה אחת שהוא בן זונה. יימח שמו... סליחה. ליאורה, מה זה המילים האלה? ליאורה, פשוט זה לא לעניין מה שאתה אמרת עכשיו. זה לא... פשוט זה לא לעניין, טוב, לפחות ביחד נפטרנו. עופר, הגעתי, אמיר! עופר, הגעתי, רק רשת, עופר, אמיר! סימי, מה אתה עושה כאן באולפן? באתי לשדר את NBA, מה זאת אומרת מה אני עושה פה באולפן? סימי, ה-NBA בשביתה. אז עופר, תגיד להם שיחזרו עופר. סימי, מי לא לא... שפוי. עופר, תגיד להם שיחזרו לעבוד. תגידו שיתקפל מפה. אז תגיד להם שיחזרו לעבוד, עופר. סימי, בסדר, סימי, אבל בכל זאת... שיחזרו לעבוד. בסדר. סימי, מה אתה עושה כאן? תראה טמפית. כמה זמן את משדרת פה בערוץ? כמה חודשים. אני כמה שנים, אז תרשה לי בכל זאת ג'וק למירי, אוקיי? ג'וק למירי. ג'וק ראשונה. אוקיי, סימי. אילם שמנגן בחליל. ג'וק ראשון, אילם שמנגן בחליל. אוקיי, סימי. לא שפוי. הבן אדם לא שפוי. עופר, הגעתי, אמיר, רק רשת. תגיד, אתה לוקח את הדברים לפעמים, חתיכת טמפית. רק רשת, איי. סימי, אוקיי, סימי. אוקיי, ג'וק שנייה. ג'וק שני. הרוסים שלא כל כך בקיאים בצו האופנה העכשווי. רוסי שלא כל כך בקיא בצו האופנה העכשווי, כן.
Digo tu voz. Digo tu voz en vez. כן, סימי. עופר, הגעתי, אמיר! עופר! סימי האולפן סימי. עופר! רק אל תשמע לנו את האולפן. רק רשת! עופר, הגעתי, אמיר! סימי האולפן. אוקיי, ג'וק שלישי. בן אדם עם פיצול אישיות שזבוב מעיר אותו. בן אדם עם פיצול אישיות שזבוב מעיר אותו. די כבר, די. תחכו מעט. טוב. סימי, תודה. סימי. שוקו, מה עם איזה שיר לסיום? יא רשע. ערב טוב לכם, ושבוע טוב וברכה!